פרשת השבוע שנקרא השבת בעזרת השם, פרשת בשלח. היא נקראת בשפה של המפרשים שבת בשם שבת שירה, על שם שירת הים שנמצאת בפרשה שלנו, שירה ייחודית שכתובה בתורה בצורה של אריח על גבי לבנה. מי שעלה לתורה פעם בשעת קריאת התורה ודאי זוכר את הצורה שבה נראית שירת הים, בשונה בשירת האזינו, ששם באמצע הכל חלק רק בשני הצדדים. כאן יש לנו שיטה של אריח על גבי לבנה. הדבר, פעם נוספת שזה נמצא, זה נמצא בשירת דבורה. יש לנו כאן גם מכנה משותף בין שירת דבורה לבין שירת הים, שניהם מתחברים לנקודה אחת של שירה של בצורה של אריח על גבי לבנה. חז"ל הקדושים מספרים במדרש רבה, פרשה ה', שהקדוש ברוך הוא כבר בששת ימי בראשית, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא יקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה, התנה הקדוש ברוך הוא תנאי במעשה בראשית, שכאשר יגיעו עם ישראל אל ים סוף, הים ייבקע בפניהם. הקדוש ברוך הוא אמר, יקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה. באותו יום שהקדוש ברוך הוא אסף את כל המים למקום אחד והיבשה נראתה, אמר הקדוש ברוך הוא לים, בשנת 2448, או מתי שזה יהיה, עם ישראל אמור לצאת ממצרים, ושיצטרכו לצאת ממצרים, היציאה תהיה באמצעות קריאת ים סוף, ולכן אני מצווה עליך כבר עכשיו להיבקע בפניהם, כאשר הם יגיעו, להיבקע בפניהם. ולכן חז"ל הקדושים אומרים במדרש, אמר רבי יוחנן, תנאים יתנה הקדוש ברוך הוא עם הים, שיהיה נקרא לפני ישראל, שנאמר וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אל תקריא לאיתנו, אלא לתנאו. אמר רב ירמיה, לא עם הים בלבד יתנה הקדוש ברוך הוא, אלא עם כל מה שנברא בששת ימי בראשית. זה לא היה משהו ספציפי דווקא אל הים. לשיטה של רבי יוחנן, משמע שזה נעבר רק עם הים, ואילו רבי ירמיה אומר שלא רק עם הים, אלא זה נעשה עם כל מה שנברא בששת ימי בראשית. הקדוש ברוך הוא אמר לשמש ולירח, בשעה שהוא הציב אותם בשמיים, אמר להם, עתיד יהושע לצוות לכם שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם, הוא אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האש, הוא אמר, אני אצווה אתכם שמתי שיזרקו את חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש, שלא תזיקו אותו. הוא ציווה בשעה שהוא ברא את הדגים, ביום החמישי הוא ציווה על הדג שמתי שהוא יבלע את יונה, הוא יפלוט אותו בנינווה. ואותו דבר גם כמה וכמה דברים שירו. מצאנו גם נקודה נוספת שהוא ציווה על האריות, שלא יזיקו לדניאל בגובה האריות, ועוד כהנה וכהנה דברים שהקדוש ברוך הוא כבר הציב אותם בששת ימי בראשית. הדבר הראשון שמביא המדרש זה שהקדוש ברוך הוא גזר על הים שייבקע בשעה שעם ישראל יתייצב בקריאת ים סוף, שהים ייבקע בפניהם ועם ישראל יעבור ביבשה בתוך הים. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, למה הקדוש ברוך הוא עשה דווקא את הפעולה הזאת, בצורה הזאת, שהים נבקע לגוזר ים סוף לגזרים, ל-12 שבילים, והקדוש ברוך הוא עשה את קריאת ים סוף, כבר בהתניה בששת ימי בראשית, מה מונח כאן, מה הסוד שתמון כאן? מעבר לכך שקריא מעשה בראשית, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על הים להיפתח, כתוב בחז"ל, רש"י מביא את הדברים על הפסוק וייבקעו המים, אומרים חז"ל, לא רק המים מי ים סוף נבקעו, אלא כל מימות שבעולם נבקעו. בשעה שהמים נבקעו, כל המים שבעולם נבקע. בכל מקום שעמד מקווה מים או מקום של איסוף מים, זה פשוט נבקע בכל העולם כולו. אומרים חז"ל במחילתא, מניין שאפילו מים שבבורות, בשיחין ושבמערות, ושבקוס, אומרים חז"ל, ושבקד, ושכל מקום ומקום, בצלוחית, באמבטיה, בכל בסיר, בכל מקום. מאיפה אנחנו יודעים שנפגע? שנאמר, ויבקעו המים. פירוש דבר, כבר נאמר קודם, וישם את הים לחרבה, הקדוש ברוך הוא כבר קודם,
וכאן נאמר בבקוע מים, אומרים חז"ל, מכאן אתה למד שכל מימות שבעולם נבקעו. עומדת אישה במדיין ומבשלת, ומבשלת קישואים, מה שנקרא בסיר, ופתאום משני הצדדים של הסיר המים נעמדים בצדדים, והקישואים נשרפים בתוך המרכז הסיר. אדם יושב בתוך האמבטיה, וברוך השם פתאום משני צידי האמבטיה יש לו, תודה, משני צידי האמבטיה יש לו שם שני עמודים של מים, והוא יושב על הקרקעית, או שאישה עושה ספונג'ה, והסחבה נמצאת בתוך הדלי, והמים הולכים לצדדים, ופשוט הסחבה נשארת באמצע, אותו דבר גם כוס מים. אתה שותה מים, והמים הולכים לצדדים, ומים לא יוצא לך. אז ודאי שהדבר הזה התפרסם בכל העולם, ואין מקום שבעולם לא נודע לו מזה. והמטרה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, פשוט לידע שעם ישראל יצא ממצרים, ולהכניס לעולם את הידיעה הזאת שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. עד עכשיו לא היה לנו דבר כזה שכל העולם ידע מהקדוש ברוך הוא. היה מקומות נקודתיים, נמרוד ידע שיש קדוש ברוך הוא דרך אברהם אבינו שנזרק לאור כשדים, וכל מיני דברים שקרו על הדרך, כמובן, ידעו כל העולם שהקדוש ברוך הוא השחית את העולם בדורו של נוח, והקדוש ברוך הוא בלבל את כולם בדור הפלגה, אבל שכל העולם יחוש וירגיש את העניין הזה של הקדוש ברוך הוא מלך העולם, זה קרה כאן בשעת קריאת ים סוף. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו, והתוצאה הייתה שהעולם נכנס לפחד ולחרדה, וזה מה שנאמר בפסוק, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם אימתה בפחד. אתה רואה שכל העולם נכנס לחרדות, עד כדי כך שחז"ל הקדושים אומרים שרחב אמרה למרגלים של יהושע לאחר 40 שנה, ותאמר לאנשים ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ וכי נפלה עמכם עלינו וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן לסיחוג ולאוג, אשר החרמתם אותם, ונשמע וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. כי השם אלוקיכם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. לאנשים אין טעם בחיים, איבדו את הטעם בחיים, כתוצאה מהפחד שיש מכם. זאת אומרת, המושג הזה, הפעולה הזאת של חציית הים בכל העולם כולו, הותירה פחד עצום בכל העולם כולו, עד שנקרא בשבת הבאה, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, שואלים חז"ל, מה שמועה שמע הוא בא? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, הוא שמע קריאת ים סוף ובא, אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו, ולכן אנחנו רוצים לבאר קצת מה נעשה מסביב לעניין הזה של המים שבקעו, שמתחילת הבריאה הקדוש ברוך הוא הכין את העולם לקראת קריאת ים סוף, שזו הדרך שהקדוש ברוך הוא באמצעותה הוציא את עם ישראל ממצרים. חז"ל הקדושים על הפסוק פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, אומרים חז"ל במדרש רבה שמות רבה פרשה כ"ג, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ועד שעמדו ישראל על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. פירוש לדבר, העולם עומד כבר 2448 שנים, לא מצאנו שאדם אמר שירה לקדוש ברוך הוא. הפעם הראשונה שנאמרה שירה, השירה הזאת נאמרה כאן בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, כמו שנקרא השבת, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. זה הפעם הראשונה שנאמרה שירה בבריאה, אלה הדברים שאומרים חז"ל במדרש. ממשיך המדרש ואומר, ברא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא אדם הראשון, ולא אמר שירה. אף על פי שכתוב שהוא אמר מזמור שיר ליום השבת, אבל זה לא בשעת הבריאה. כשהוא אמר את השיר, זה לא היה בשעת הבריאה. כשהוא שמע שקין הרג את הבל, וכוח התשובה מתקבלת, אז הוא אמר את המזמור הזה, מזמור שיר ליום השבת. המזמור, השם מלאך גאות לבש, הוא אמר אותו בשעה שהאדם הראשון נברא. כך כתוב, הוא נעמד על רגליו בשעה השביעית, כולם היו בטוחים שהוא האלוקים, כולם באו והשתחוו, אמר אל תשתחוו לי, בואו אני ואתם, ונשתחווה לפני מי שאמר והיה העולם. פתח אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת. אז הוא אמר, השם מלאך גאות לבש. השיר הזה מזמור שהוא שמע שקין רצח את הבל ועשה תשובה והתקבלה תשובתו, פתח אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת. אבל כאן חז"ל הקדושים אומרים, ברא אדם הראשון ולא אמר שירה. הציל אברהם מכבשן האש ומן המלאכים, הציל אותו מכבשן האש מידיים של נמרוד ולא אמר שירה. ומן המלאכים, מלחמת ארבעת המלאכים מול החמישה, שאברהם אבינו יוצא למלחמה כדי להציל את לוט, והקדוש ברוך הוא זימן לו שהוא לקח חול ונעשה חיצים, ונעשה לו נס גדול, ולא אמר שירה.
וכן יעקב, אומרים חז"ל במדרש, הצילו מן המלאך, המלאך שנאבק איתו, ורק יעקב הנו נגע לו בכף ירך יעקב, וכך כתוב, והוא צולע על ירחו, הצילו מעשיו הרשע, שחזר עם 400 איש עמו כדי לפגוע ביעקב אבינו, וגם אנשי שכם, ששמעון ולוי הרגו את תושבי שכם, וכל האומות מסביב באו להילחם איתו, ולא אמר שירה. כיוון שבאו ישראל הים, ונקרא להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל, הווי, זה מה שנאמר בפסוק, פיה פתחה בחוכמה. אמר הקדוש ברוך הוא, לאלו הייתי מצפה, חיכיתי לרגע הזה, שיבואו עם ישראל, יגיעו אל ים סוף, יעברו את ים סוף וישירו לי שירה. ואין שירה, אומרים חז"ל, אין אז, אלא שמחה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. המידה הזאת, אז ימלא שחוק פינו. אלה הדברים שכתוב, הקדוש ברוך הוא חיכה לשיר הזה, 2448 שנים, לא היה כאן שירה קודם, אומר המדרש, לא אדם הראשון, לא אברהם אבינו, ולא יעקב, זה השירה הראשונה שנאמרה. ראיתי בספר כל יעקב, אבל אני רוצה לבדוק לזה קצת יותר מקורות, הוא כותב שהסיבה שלא אמרו שירה, ודאי שהוא לדעתו כן אמרו שירה, גם אדם הראשון אמר שירה, וגם אברהם אבינו אמר שירה, וגם יעקב אמר שירה, לא זה מה שנאמר כאן במדרש. הוא בא, מה שהוא רוצה לומר, זה חידוש, זה ספר כל יעקב, הוא רוצה לומר דבר חידוש. הוא רוצה לומר, כתוב בחז"ל, למה פתח משה רבינו במילה אז? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור. למה זה נפתח במילה אז? אומרים חז"ל במדרש, באז חטאתי ובאז אני אכפר. מה זה באז חטאתי? שנאמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ואתה לא הצלת את עמך. והיות ובאז חטאתי, התבטאתי במילה אז, וכביכול באתי בתלונה לקדוש ברוך הוא באז, באז אני אכפר, שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. בעצם מה שמשה רבינו אמר כאן, ריבונו של עולם, אני מבין שטעיתי שבאתי בתלונה עליך. למה באתי בתלונה? כי חשבתי, הנה, דתן ואבירם חיכו לי כשיצאתי מבית פרעה, וטפלו עליי כל מיני דברים קשים, שמאז שבאתי רק נהיה צרות בעם ישראל, אז משה רבינו התלונן לקדוש ברוך הוא. למעשה, לא היה כאן מקום אפילו לתלונה, והסיבה שלא היה מקום לתלונה, בגלל שהקדוש ברוך הוא הכביד את השיעבוד כדי לזרז את היציאה, מה שנאמר בלשון חז"ל, קושי השיעבוד השלים, קושי השיעבוד כדי להוציא אותנו יותר מהר. שמשה רבינו ראה שאחר מכן, שזאת הסיבה שיצאנו לפני הזמן, אז הוא אמר, חטאתי באז, באז אני אתקן. עכשיו אני מבין שאני צריך להגיד לך תודה רבה שהבאת את הצרות. אומר הספר כל יעקב, תשובה נפלאה, מעולם לא אמר שירה, אדם הראשון לא אמר שירה, ואברהם אבינו לא אמר שירה. גם אם הם אמרו תודה, אז אדם הראשון אמר תודה על התשובה. אז אברהם אבינו אמר תודה שהוא יצא מאור כשדים. הם אמרו תורה עד יציאה לחילוץ שהאדם נחלץ. כמו שאנחנו אומרים, ארבעה צריכים להודות. עברת את הדבר הזה, עברת את הדבר הזה, אומרים תודה רבה. אבל להגיד תודה רבה לצרה עצמה, זה אף אחד לא אמר. כאן עם ישראל אמרו, אז ישיר משה, הם אמרו תודה רבה גם על הצרה עצמה. אז לא רק על הישועה שבאה להם, אלא גם על הצרה אמרה עצמה שהם אמרו, גם כן אמרו תודה רבה. אז לכן אמר, חטאתי באז, למה? כי חשבתי שאז זה דבר רע. עכשיו אני רואה שאז הוא דבר טוב. אז כמו שנאמר בגמרא במסכת נידה, אותך השם כי ענפת בי. בהתחלה נכנס לי קוץ ברגל, אז התלוננתי לקדוש ברוך הוא, שמה? למה נכנס לי קוץ ברגל? אבל לאחר שהתברר שהספינה שהייתי אמור להפליג איתה טבעה בים, אז אני מודה לקדוש ברוך הוא על הקוץ ברגל, לא רק על זה. תודה רבה, אותך השם כי ענפת בי. עכשיו התודה רבה זה גם על הצרה שהייתה לך. ולכן גם כאן משה רבינו פתח באז ואמר תודה רבה גם על הצרות שהיה עם ישראל, הוא גם אמר להם תודה רבה. בכל אופן, אלה ביאור נחמד שראיתי בעניין הזה, מה מונח כאן בדבר הייחודי הזה שעם ישראל אמרו שירה, אלמלא נאמר שזו השירה היחידה שנאמר, אבל יש כאלה שאומרים לא, נאמרה כבר שירה קודם, אבל זו שירה מיוחדת, שירת הים שפותחת באז, להגיד תודה רבה גם על הצרה, לא רק על הישועה. כמה שירות נאמרו בעולם, על פי מה שהקראנו כאן, אומרים חז"ל, השירה הראשונה זה אז ישיר משה ובני ישראל, זו השירה הראשונה. בחז"ל, במחילתא, מופיעים, אומרים חז"ל, שעשר שירות נאמרו בעולם. במהלך השנים נאמרו 9 שירות. השירה העשירית, כולנו מחכים לה, בעזרת השם, במהרה בימינו, כמו שנאמר, שירו לו שיר חדש. מהם 10 השירות? אז במחילתא מונים חז"ל את השירה הראשונה כבר בליל יציאת מצרים. אומר הנביא ישעיהו,
בפרק למד, השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. בלילה הזה שבו יצאנו ממצרים, בשעה שאכלנו קורבן פסח, עם ישראל שר והודה לקדוש ברוך הוא. כבר בלילה הזה נאמרה השירה הראשונה. בחלוף שבעה ימים, ביום שעם ישראל עבר את ים סוף, נאמרה השירה השנייה. זה מה שנאמר במחילתא. אז על פי דברי המחילתא, השירה הראשונה היא לא אז ישיר, אלא השירה הראשונה הייתה במצרים, כמו שנאמר, השיר יהיה לכם כליל יקדש חג. השירה השלישית, משה רבינו שר על הבאר, עלי באר ענולה, באר חפרו השרים, קראו הנדיבי עם. הסיבה ששם לא מופיע משה, אלא כתוב, השירה הייתה של ישראל בלי משה, בגלל שמשה רבינו לקה על הבאר, לכן לא מוזכר שמו של משה רבינו על הבאר, כך אומרים חז"ל. השירה הרביעית זה שירת האזינו, כמו שנאמר, ויכחלות משה לדבר את כל דברי השירה הזאת. החמישית, אמר יהושע, שנאמר, אז ידבר יהושע לפני השם. השישית, ההפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, שירת דבורה, זה השישית, שנאמר, ותשר דבורה וברק בן אבינועם. השביעית, שאמר דוד, וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת. והשמינית, אמר שלמה, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. התשיעית, יהושפט, מופיע בדברי הימים, והעשירית לעתיד לבוא, שנאמר, שירו להשם שיר חדש, תהילתו, אומרים חז"ל, תהילתו מקצה הארץ. אומרים חז"ל, כל השירות כולם נקבה. כולם נקראות בשם שירה, זה השם שלהם, שירה. כמו שנאמר, אז ישיר משה את השירה הזאת להשם, ויאמרו לאמור. כל השירות הן נקבות. השירה היחידה שבעזרת השם כולנו מחכים לה, זו השירה העשירית, שהיא בלשון זכר, כמו שנאמר, שירו לו שיר חדש. שירו, שירו לו, הכוונה, שירו להשם שיר חדש, זה שיר ולא שירה. בכל מקום מופיע שירה. מה ההבדל בין שירת זכר לשירת נקבה? אומרים לך, זו נקבה מתעברת ויולדת, מתעברת ויולדת. הזכר לא יולד, הזכר לא יולד, אומרים חז"ל, ולכן מה? יש לו זכר, הוא אין לו תופעה של לידה. לכן השירה שלו היא חד פעמית, ולכן נאמר שיר חדש, בכל אישה ששרה, השירה תבוא אחרי זה צרה ושום נבשה, צרה ושום נבשה. כאן השירה הזאת, שירה של זכר, זה מה שנאמר בפסוק, ישראל נושה בהשם תשועת עולמים, לא תבושו ולא תיקלמו עד עולמי עד, כמו שאומר הנביא ישעיהו בפרק ממי. אז השירה העתידה היא שיר חדש, שיר חדש, שירת הזכר, אלה הדברים שנאמר בדברי רבותינו. רש"י, בשיר השירים בפרק ב', עוסק בביאור יציאת מצרים בכמה וכמה פסוקים, הגם שהפסוקים לא כסדרם, כי אם היו עושים את זה כסדרם זה היה צריך להיכתב אחרת, קודם כל היה צריך להיכתב, פרק ב', פסוק י' ג', התאנה חנתה פגיה, הכפנים סמדר נתנו ריח, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך, זה היה צריך להיות הפסוק הראשון. הפסוק השני, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הריני את מראיך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נאה נווה. פירוש דבר, יש לנו כאן פסוק נוסף. עוד פסוק, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. זה הסדר שהיה צריך להיכתב, אבל הסדר כמו שהוא כתוב והפוך. קודם כל כתוב, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע. הפסוק שאחרי זה, התאנה חנתה פגיה, והפסוק השלישי, יונתי בחגבי הסלע. אומר רש"י, שם בפרק ב', אומר רש"י, התאנה חנתה פגיה. למה הכוונה? אלו פושעי ישראל שמתו במכת חושך, בימי שלושת ימי האפלה. הכפדים סמדר נתנו ריח, אלו הנשארים מהם שעשו תשובה. עשו תשובה ונשארו, הידוע לכולם, שרק חמישית מבני ישראל יצא, אם יצאו 600 אלף איש, 2,400,000 אנשים מתו בשלושת ימי האפלה. וזה מה שנאמר כאן, התאנה חנתה פגיה. הפסוק הבא, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, אומר רש"י, מה שחז"ל מביאים כאן בפרשה שלנו, משל ליונה, אומרים חז"ל, שברחה מפני הנץ, הנץ רודף אחריה לטרוף אותה, היא ברחה, ברגע שהיא ברחה היא הגיעה לכותל, רצתה להיכנס בתוך נקיקי הכותל, פתאום יוצא משם נחש. היא לא יודעת מה יותר טוב, נחש או נץ. ואז מה היא עושה? היא משרשקת בכנפיה ומבקשת רחמים. כך אומר הקדוש ברוך הוא. בשעה שכנסת ישראל נמצאת במצב הזה, כמו היונה הזאת, מאחור המצרים, מלפנים ים, משני הצדדים מדבר עם חיות רעות,
מה עשו הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא, הריני את מראיך, בוא נראה למי את פונה. ועם ישראל פנה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. הקדוש ברוך הוא שמע את הצעקות של עם ישראל, כמו היונה, וזה מה שכתוב בפסוק. יונתי בחגבי הסלע, שמעיני את קולך, שנאמר, ויצעקו בני ישראל אל השם. אלה הדברים. מה הפסוק השלישי? הפסוק השלישי, אומר רש"י, הניצנים נראו בארץ אלה משה ואהרון, מוכנים לכל צורככם, הם יעזרו לכם לצאת ממצרים, את הזמיר הגיע, שאתם עתידים לומר שירה על הים. השירה על הים נקראת את הזמיר הגיע, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא, אומר שלמה המלך בשיר השירים, הקדוש ברוך הוא המתין לשירה הזאת. אומר הספר זאת ליעקב שם, בביור בשיר השירים, שכל העניין של יציאת מצרים כדי לשיר לקדוש ברוך הוא שבח. וכך גם נאמר בגמרא ברכות דף י"ד, אומרת הגמרא, שאדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים, מופיע שם נוסח של תפילה. מודים אנחנו לך, השם אלוקנו, שהוצאתנו מארץ מצרים, ובדיתנו מבית עבדים, ועשית לנו ניסים וגבורות על הים, ושרנו לך. אומר רש"י, שרנו מי כמוך באלים השם. אומר הספר זאת ליעקב, תכלית היציאה למצרים, תכלית היציאה ממצרים הייתה השירה, וזה מה שנאמר, את הזמיר הגיע, ממתינים לכל הזמר שעם ישראל שר לקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים. דהיינו, תכלית היציאה ממצרים הייתה השירה. הייתי רוצה קצת להתייחס אל השירה הזאת וללמוד אותה קצת בסייעתא דשמיא, נראה כמה יספיק לנו הזמן. בזוהר הקדוש, בפרשת השבוע, אומר הזוהר, שכל עם ישראל קיבל בבת אחת נבואה. למה? כי כל עם ישראל שר ביחד את אותו שיר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור. כולם בבת אחת שרו את אותו שיר, השיר על השם כי גאו גאה, כולם אמרו, כולם קיבלו את אותו נבואה. ואם תשימו לב, נאמר כאן דבר שהוא פלא, כל אחד הורה באצבע ואמר, זה אלי וענווהו, אלוקי אבי ורוממנו. ידוע לכולם שאיפה שכתוב זה, למה הכוונה? למורה באצבע. אחד שרואה דבר מול העיניים, מורה באצבע, כמו שנאמר, וזה מעשה המנורה, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה ייתנו מחצית השקל. בכל מקום שכתוב זה, זה מורה באצבע. הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו, התקשה במחצית השקל, אמר לו, זה ייתנו, בבקשה, כך ייתנו. משה רבינו התקשה במנורה, וזה מעשה המנורה, הראה לו, הקדוש ברוך הוא, איך עושים את המנורה. איפה שכתוב זה, זה מורה באצבע. אומרים חז"ל, שאצל משה רבינו התנבא באספקלריה המאירה, נאמר זה הדבר, אצל שאר הנביאים נאמר כה. כה זה לא בדיוק כמו זה, זה מורה באצבע. מה ההבדל בין זה לכה? כותב המהר"ל דיסקין, אחד זה אספקלריה המאירה, ואחד זה אספקלריה שאיננה המאירה. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם, שאספקלריה המאירה זה חלון שקוף, שאתה רואה בצד השני מי נמצא בחלון. אספקלריה שאיננה מהירה זה זכוכית לבנה, שבן אדם, מה שנקרא, זכוכית כזאת כלבנה, שאתה רואה דמות עוברת, אבל אתה לא יודע מי נמצא שם. אתה רואה, יש פעמים כאלה, אתה רואה משרדים, שאתה רואה רגליים, רק את החלק האחרון הוא שקוף, ולמעלה אתה לא יודע מי עובר. זאת אומרת, אתה רואה שיש אנשים, אבל אתה לא יודע מי עובר, בגלל צנעת הפרט או משהו כזה. אז שמים שם כזה מזכוכית חלב. אומר המהר"ל דיסקין, זה ההבדל בין אספקלריה מהירה לבין אספקלריה שאיננה מהירה. אצל משה רבינו הכל היה בזה, הנבואה בזה הוא ראה ברור. שאר הנביאים ראו באספקלריה שאיננה מהירה, מה שנקרא בצורה כזאת לבנה, והצורה הלבנה הזאת היא קצת הקהתה את מה שאתה רואה. אצל עם ישראל כאן נאמר שכולם ראו והורו באצבע, זה כאלי וענווהו, אלוקי אבי ורוממנו, כל אחד הורה באצבע. אז זאת אומרת שעם ישראל התרומם בדרגת הנבואה שהייתה להם בקריאת ים סוף, מעין מה שהיה למשה רבינו. וזה מה שכתוב בפסוק, מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה, מלכותך ראו בניך, מתי הם ראו את המלכות של הקדוש ברוך הוא? שהיה בוקע הים לפני משה, באותו צורה שמשה רבינו ראה, באותו צורה ראו גם עם ישראל את קריאת ים סוף. אומרים חז"ל במדרש, שלא רק הגדולים ראו, ולא רק הגדולים שרו, גם התינוקות שרו, כך אומרים חז"ל במחילתא, על הפסוק זה אלי וענווהו. רבי אליעזר אומר, מניין אתה אומר שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל וכל שאר הנביאים, שנאמר בהם וביד הנביאים אדמה, וכתיב נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים.
משל למלך בשר ודם, שבא למדינה, ועליו הביאו מה שנקרא, הביאו שומרים לשמור עליו, גיבורים מימין וגיבורים משמאל, חיילים מלפניו וחיילים מאחריו, כולם שואלים איפה המלך, כי כולם נראים בני אדם, כולם אותו דבר, אתה לא יודע מי המלך, יש משמרת מסביב, אתה אומר איפה הוא נמצא, כי כולם בני אדם כמותם, אבל כשנגלה הקדוש ברוך הוא על ים סוף, לא שאל אחד מהם איזה הוא המלך, למה? שכולם הכירו אותו, זה לא בן אדם, כשמלך נכנס לעיר, הוא מוקף בחיילים, אתה לא מזהה אותו, אבל כשכולם הסתכלו למעלה ואמרו זה כלי והוא, כולם זיהו אותו, כולם ידעו שהצורה שלו, כמו שכתוב בחז"ל, שהוא נראה כאיש מלחמה, וכולם זהים אותו. אומרים חז"ל, דע לך, שמלאכים לא מזהים את הדמות. וכאן, בעם ישראל, קרא את הים, כל אחד ואחד הורה באצבע. אומר המדרש, שעם ישראל ראה את הקדוש ברוך הוא, היה יותר מהכרת המלאכים בקדוש ברוך הוא. אמר רב ברכיה, כמה גדולים יורדי הים, כמה גדולים האנשים שהיו על הים. משה כמה נתחבט והתחנן לפני המקום עד שראה את הדמות. משה רבינו בקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה את פודיך. וגם מה הראה לו? הראה לו קשר תפילין, הראה לעניו, תמונת השם לנגד עיניו. הראה לו משהו, קשר מאחורה ולא תולו מידי. זה מה שהראה לו. אבל החיות הנוסעות את הכיסא, החיות שלוקחות את כיסא הכבוד, אומרים חז"ל, אינם מכירות את הדמות, הם לא יודעים מי יושב על הכיסא. ובשעה שמגיע זמנם לומר שירה, מה הן אומרות? הם אומרות, איה מקום כבודו, הם לא יודעים איפה הכבוד שלו. הם שואלים זה לזה, איה מקום כבודו להריצו, הם רוצים לשבח אותו. כאן לא נאמר איה מקום כבודו, אלא כל אחד ואחד ידע להורות באצבע. המלאכים לא יודעים, אז הם אומרים, ברוך כבוד השם ממקומו, איפה שאתה נמצא, תהיה מבורך. אבל עם ישראל, כל אחד ואחד מראה באצבע, ואומר, זה אלי וענווהו. והשאלה, מה הסוד הטמון כאן, מה יש לנו בעניין הזה? לפני שניכנס, ברשותכם, נעמוד רק על עוד נקודה אחת. חז"ל אומרים שכאן בקריאת ים סוף כל אחד הורה באצבע ואמר פעם אחת זה, אבל לעתיד לבוא, אומרים חז"ל, כל אחד יאמר פעמיים, כמו שאומרת גם הגמרא בסוף מסכת תענית, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, וכל אחד מורה באצבע ואומר זה אלוקינו, אומרים חז"ל, נאמר זה הנה אלוקינו, זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו נגילה ונשמחה בישועתו. לעתיד לבוא, אומרים חז"ל, נאמר פעמיים זה. ממשיכים חז"ל ואומרים, לא רק בני אדם מבוגרים אמרו שירה, אפילו עוברים, עוללים ויונקים ראו את הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא בסוטה דף למד, תנו רבנן, דרש רבי יוסי הגלילי, בשעה שעלו ישראל מן הים, נתנו עיניהם לומר שירה, וכיצד אמרו שירה? עולל מוטל על ברכי אמו, התינוק נמצא על ברכי אמו, ותינוק יודק משדי אמו, כיוון שראו את השכינה, עולה לגבי הצווארו, ותינוק שמע דד מפי, ואמרו זה אלי וענווהו, שנאמר מפי עוללים ויונקים יסד את העוד. ועוד אומרים חז"ל בסוטה, היה רבי מאיר אומר, מניין שאפילו עוברים שבמאי אימם אמרו שירה, שנאמר במקהלות ברכו אלוקים, השם ממקור ישראל. שואלת שהגמרא, והם חזו, הם יכלו לראות, הרי נמצאים בתוך רחם אימם. אמר רבי תנחום, קרס, נעשה להם כאספקלריה המהירה. הקרס, מה שנקרא, נעשה שקופה, שיכלו כל אחד ואחד לראות את הקדוש ברוך הוא ולומר שירה. עד כאן הדברים. בא הספר שמן ראש ושואל שאלה מאוד יפה. שואל הספר שמן ראש, איך יכול להיות, כמה זוהר אומר, שכל עם ישראל קיבל נבואה בבת אחת, כולם קיבלו נבואה וכולם אמרו אז ישיר ביחד, וכולם אמרו את אותם מילים ביחד. הרי ידוע לכולם שלא הייתה נבואה, רק בארץ ישראל יש נבואה. או כאשר אדם מתנבא בארץ ישראל קודם, כמו יחזקאל שהיה נביא קודם, הוא יוצא לחוץ לארץ וממשיך להתנבא. יונה הנביא התנבא קודם בזמן השירה, כתוב בשמעה שהוא שמח, בשמחת בית השואבה נפלה עליו נבואה, והקדוש ברוך הוא שלח אותו לנינווה. מי שמתנבא קודם ממשיך גם להתנבאות אחר כך. אבל כאן אתה מוצא שעם ישראל לא התנבא קודם, יצאו ממצרים, יוצאים ממצרים, לא התנבאו, פתאום אתה רואה שנפל עליהם נבואה. איך יכול להיות דבר כזה? כך שואל הספר שמן ראש. גם על יחזקאל הנביא כתוב שאיפה הוא התנבא, אומר הפסוק, ואני בתוך הגולה על נהר כבר. גם בחוץ לארץ שהוא התנבא, לא בכל מקום אפשר להתנבא. איפה אפשר להתנבא? רק על הנהרות. הנהרות, יש איזו בחינה של מקום טהרה, כמו שכתוב בחז"ל, ויות וזה נמצא במקום טהרה, שם חלה הנבואה, יש איזה דין,
כמו ארץ ישראל, כמו, אני אומר במרכאות, כמו שבארץ ישראל חנה נבואה, בחוץ לארץ, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא נבואה לאדם, איפה הוא מביא אותה? כשהוא נמצא על הנהר, בנהר זה מקום ששם התומה לא שולטת, אז שם אפשר לקבל את הנבואה. בא ספר שמן ראש ושואל שאלה מאוד יפה, שאלת אור החיים הקדוש, ואור החיים הקדוש אומר תשובה משלו, אבל הוא לוקח את זה לכיוון אחר לגמרי, והוא עונה תשובה נהדרת. הקדוש ברוך הוא בסוף פרשת שמות אומר את התורה, בתחילת פרשת וירא, הקדוש ברוך הוא מביא כאן ארבעה לשונות של גאולה. נקרא את הפסוק, לכן אמור לבני ישראל אני השם, והוצאתי אתכם מתחת תבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם המוציא אתכם מתחת תבלות מצרים. הוא שואל, והפסוק הבא, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי, לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב. שואל אור החיים הקדוש, שאלה נפלאה, קשה, כי דברי אל עליון דיבורו טהור הוא. הקדוש ברוך הוא שאומר רש"י, הוא מקיים את זה. כי יוצא מצרים הם הנכנסים לארץ, כדכתיב והבאתי אתכם אל הארץ, ולא מצינו שכן היה. מה כתוב כאן בפסוק? הקדוש ברוך הוא אומר, והוצאתי אתכם והבאתי אתכם אל הארץ. מי הביא אותנו לארץ? שואל. ואת נחם הביא שמה, אבל לא כל דור יוצא מצרים, שהרי מבין 20 שנה נפלו בגיחם במדבר, ותגדל הקושייה. למה, למה שאמרנו, שנשבע השם על כל הדברים ואומרו לכן, לכן אמור לבני ישראל, הקדוש ברוך הוא נשבע כאן שמשהו יביא אותנו לארץ. ואמרו רבותינו, אין לכן אלא לשון שבועה, ונראה כי מקור החוכמה, הקדוש ברוך הוא מה עשה, אמר קודם לכן, מה הוא אמר? והבאתי אתכם, אבל קודם הוא אמר, וידעתם כי אני השם המוציא אתכם, פירוש נאי הוא הדבר, הבאתי אתכם מתי, אם אתם תדעו שאני השם המוציא אתכם. אבל כאן כל אלה שניעצו את הקדוש ברוך הוא, ודיברו כנגד הקדוש ברוך הוא שרה, שאמרו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה להביא אותנו לארץ הזאת, וזולת אם תנעצו את השם, אין הבטחה זו קיימת, ההבטחה לא קיימת, כי אתם ניעצתם את הקדוש ברוך הוא, זו התשובה של אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. אומר הספר שמן ראש, יש לי רעיון מאוד יפה לתרץ את השאלה הזאת, איך יכול להיות, הקדוש ברוך הוא הבטיח, והבאתי אתכם אל הארץ הזאת, איפה זה קוים? הקדוש ברוך אומר שהוא לא התקיים הדבר הזה, שאתה יודע שמי שהיה מבני 20 שנה עד 60 שנה לא נכנס לארץ, אז איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הבטיח וכל ההבטחה שלו ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, אנחנו אומרים בברכות ההפטרה, אז איך יכול להיות שלא באנו אל הארץ? התשובה לכך כותב הספר שמן ראש, תשובה נפלאה ביותר. מי שיפתח, תרגום יונתן בן עוזיאל, בפרשת שבוע הבא, פרשת יתרו, ועל הפסוק פרק י"ט, פסוק ד', ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, אומר רש"י, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, נקרא אותו בלשון הקודש, שנשא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל על כנפי נשרים בליל הסדר, שם אותם על עננים, והעביר אותם מרמסס לבית המקדש, והחזירם לאחר שאכלו שם קורבן פסח, במקום המקדש, שם אכלו את הפסח, ואחרי זה חזרו לרמסס. אם ככה יוצא רבותיי, על פי החידוש הזה, שאומר לנו התרגום יונתן בן עוזיאל, שכל עם ישראל היה לילה אחד, טיסת לילה, מה שנקרא לענני כבוד ויזר, עברו טיסה אחת, באו מרמסס, נחיתה בירושלים, ומירושלים חזור לשם. זו הייתה טיסה קצרה מאוד, שלקחה באותו לילה, חזרו בחזרה. זה מה שהקדוש ברוך הוא לקח אותנו, וזה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. יוצא רבותיי, שאם הקדוש ברוך הוא אומר, ואביא אתכם אל הארץ, הוא הביא אותנו. הוא לא אמר לכמה זמן, היינו שם לילה אחד, היינו שם בלילה הזה. אומר הספר שמן רוט, מי עלי מילטה, למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? על פי התירוץ שאנחנו אומרים, על שאלת האור החיים הקדוש ששואל, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח שיביא אותנו אל הארץ, הוא לא הביא, אומר, הוא כן הביא, הביא את כולם אל הארץ הזאת. יוצא שגם מוישה רבינו היה כאן. הקדוש ברוך הוא אמר, לכן לא תביאו, אמר לאהרון, לכן לא תביאו, הנה בבקשה, היו בארץ ישראל לילה אחד, קיימו, משה רבינו ביקש שיכנס לארץ, וכי לאכול מפריה הוא צריך, רוצה לקיים מצווה, הקדוש ברוך הוא בבקשה, אתן לכם להיות לילה אחד בבית המקדש, דבר נפלא. טוב, רבותיי, אומר הספר, שמן ראש, תשובה נפלאה ביותר, אם אמרנו קודם, שהאפשרות להתנבא בחוץ לארץ יכול להיות רק באיזה אפשרות, מי שהתנבא קודם בארץ ישראל יכול להמשיך הלאה להתנבא בחוץ לארץ. היות והקדוש ברוך הוא רצה
שכל עם ישראל יתנבא בנבואה של מה? של אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ואומר לנו הזוהר הקדוש, שמה שעם ישראל אמר, הכל נאמר בנבואה בבת אחת, איך הם יכולים להתנבא? הרי נבואה לא חלה בחוץ לארץ. אם אמרנו, אם היא חלה בחוץ לארץ, מי שהתנבא קודם, מי שהתנבא קודם יכול להתנבות אחר כך, וגם שם איפה שהוא מתנבא, איפה הוא מתנבא? אומרים חז"ל, הנהר כבר, על הנהר. אז נהר היה להם, כי הם היו על ים סוף. אם היו על ים סוף, זה מקום טהרה. שם אפשר להתנבא, אבל הם לא התנבאו קודם. אומר הספר שמן ראש, הוא לקח אותם לארץ. הוא לקח אותם לארץ ושם נתן להם נבואה, שהם נמצאים בארץ ישראל במקום בית המקדש, והם אוכלים עכשיו קורבן פסח במקום בית המקדש. למה הוא עשה את זה? כדי שאחר כך התחילו להתנבא בארץ ישראל, ימשיכו להתנבא בשירת הים. אז קודם כל הם היו בארץ ישראל, היו בארץ ישראל, אחרי זה באו לחוץ לארץ, באו למצרים חזרה ושם התנבאו. אם ככה עכשיו הוא אומר, הם הבינו כולם, למה קושבוך הוא נתן להם קפיצה לילית שכזאת, לבוא מכאן לכאן בחזרה ביום אחד, כדי שיעבור בחזרה אל ים סוף, יוכלו להתנבא כולם. זאת הייתה המטרה, אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש בביאור העניין הזה. רבותיי, אני רוצה רק להביא עוד שאלה אחת, ובעזרת השם נתחיל לסגור קצוות. כולנו יודעים שההמלכה של הקדוש ברוך הוא למלך מסתיימת בפסוק הזה, השם ימלוך לעולם ועד, שם מסתיים שירת הים. עד כדי כך שהמפרשים אומרים שיש לנו בשירת הים 18 פסוקים עד השם ימלוך לעולם ועד, ותפילת העמידה שיש בה 18 ברכות, יש לנו ברכה נוספת ולמלשינים, אבל מעיקר תוקנו 18 ברכות, יש כאלה שאומרים שזה כתפילת חנה, ויש כאלה שאומרים כנגד השירה הזאת שנאמרה כאן 18 פסוקים, כשהפסוק האחרון הוא השם ימלוך לעולם ועד. אנחנו בני עדות אשכנז, ואני חושב שגם בני עדות ספרד, כופלים את הפסוק הזה ואומרים השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, ואחרי זה אומרים מלכותי קיים לעלם ולעולמי עולמיה. אומרים שניים מקרא ואחד תרגום, פעם יחידה בתפילה. אני חושב שאצל התימנים זה לא נמצא, רק אצל האשכנזים והספרדים כופלים פסוק השם ימלוך לעולם ועד, ופעם אחת אומרים תרגום. אז אם אתם רוצים לשאול את הילד שלכם חידה, איפה יש לכם בתפילת שחרית, מתחילת התפילה ועד סופה, שתיים מקרא ואחד תרגום, בשירת הים יש לנו את זה, כמובן קשור לפרשת השבוע, ויש לנו גם קשר לתפילה, לתפילת היום יום. הסיום של התפילה, השם ימלוך לעולם ועד. בא רב לוי יצחק מברדיצ'ו, זכותו תגן עלינו, ושואל שאלה מאוד פשוטה, איך מותר לומר את הפסוק השם ימלוך לעולם ועד? איך מותר לומר אותו? למה אומר איך ימלוך, אפשר לומר אותו? מסיבה פשוטה מאוד. כתוב בגמרא, מסיימי מסכת נדרים עכשיו, כתוב בגמרא שאסור לומר להשם נדר, אסור לומר להשם חטאת, אלא מה לומר? חטאת להשם, להשם נדר להשם, לא איש כי ידור נדר להשם, או יישבע שבועה, נדר להשם ולא להשם נדר. למה? אומרת הגמרא, כי אם הוא יגיד מה? להשם נדר, שמה הוא יגיד להשם, ואז הוא ישתלק לבית עולמו, אם הוא ישתלק לבית עולמו, יוצא שהוא הזכיר שם שמיים לבטלה. והיות והוא לא רוצה להזכיר שם שמיים לבטלה, לכן שלא יאמר להשם נדר, אלא נדר להשם, כמו שהפסוק אומר, איש כי ידור נדר להשם, או יישבע שבועה. ולכן ההקפדה לא לפתוח בשם השם, אלא לומר קודם כל את מה שאתה רוצה לומר, ורק אחרי זה, נדר להשם, שלמים להשם. אתה אומר תודה להשם, אתה קודם כל אומר את התודה ואחרי זה להשם. אם ככה שואל הספר קדושת לוי, שאלה נפלאה. דוד המלך אמר, אם אלוך השם לעולם אלוקייך ציון לדור ודור הללויה. הוא קודם כל אמר ימלוך ואחרי זה אמר השם. וכאן אנחנו אומרים בשירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. איך אתה מותר לך להגיד השם לפני ימלוך? תגיד כמו שאמר דוד המלך, ימלוך השם לעולם ועד. לא השם ימלוך לעולם ועד, כך שואל הקדושת לוי מברדיצ'ו. והוא אומר תשובה נפלאה, מה ההבדל במה שאמר נאמר בשירת הים, השם ימלוך לעולם ועד, לבין מה שאמר דוד המלך, אם אלוך השם לעולם אלוקייך ציון. אומר הקדושת לוי בתירוצו הראשון, זה ההבדל אם ההתעוררות היא מלמעלה או התעוררות היא מלמטה. אם מה שנקרא בשפה שלנו התערות דלעילה או התערות דלתתה. אם ההתעוררות היא עליונה, כשההתעוררות היא עליונה, שם מתחילים השם ימלוך לעולם ועד.
אם ההתעוררות היא התעוררות תחתונה, מתחילים בימלוך השם אלוקייך ציון. אומר הקדושת לוי, קריאת ים סוף הייתה לפני מתן תורה. אם הייתה לפני מתן תורה, אז כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה את האותות והמופתים, זה התערותא דלעילא. אם זה התערותא דלעילא, קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא קרא את הים, והטביע את המצרים, זה כמו קש וזה כמו עופרת, כל אחד במיטה שלו, אז זה התערות מלמעלה. אם ההתערות מלמעלה, אומרים השם ימלוך לעולם ועד. אבל דוד המלך שדיבר על מה? אחרי מתן תורה, אחרי מתן תורה, התעוררות מלמטה. אם ההתעוררות מלמטה, אז אתה אומר ימלוך השם אלוקייך ציון לדור ודור, הללויה. זה תשובתו הראשונה של הקדושת לוי. בתשובה השנייה שלו הוא אומר דבר יפהפה. אומר הקדושת לוי דבר נפלא. למה אסור לומר להשם נדר? כתוב בתורה, איש כידור נדר להשם או איש אבה שבועה. לא לומר להשם נדר. אומרים לנו חז"ל, שמה הוא יגיד להשם ויסתלק מן העולם. אומר הקדושת לוי, זה רלוונטי רק אחרי חטא העגל, אחרי שעם ישראל יצא ממצרים. כתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה, כתוב חרות על הלוחות. חז"ל, אל תקריא חרות אלא חירות, אומרת המשנה. מה זה חירות? חירות ממלאך המוות, חירות מן האיסורים, חירות מן האויבים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה והכל נגמר. למה? אומרת הגמרא במסכת שבת, דף קמ"ו, אומות העולם שלא היו במעמד הר סיני, לא פסקה זו המתן, עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, פסקה זו המתן, יוצא שעם ישראל גמר עם הזוהמה. אם עם ישראל גמר עם הזוהמה, אז אין יותר מוות, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי אלוקים אתם ולעליון כולכם, אתם גמרתם, הפכתם להיות בעליון, כמו שמלאכים הם נצחיים, אני אמרתי אלוקים אתם, בחינה של אלוקות זה נצחי, אותו דבר גם אתם נצחיים. אז עם ישראל הגיע למדרגה שאין לו יותר זוהמה. אם אין זוהמה, אז אין פחד של מוות. אמרנו חירות על הלכות, חירות ממלאך המוות, חירות מן האיסורים. אם יש חירות ממלאך המוות, אז אין יותר פחד ממלאך המוות. אם אין פחד ממלאך המוות, אפשר לומר, השם ימלוך לעולם ועד. מתי אתה אומר להשם נדר? כי אתה פוחד, אולי הבן אדם סיים את תשובת חייו. אבל אם הוא בטוח יתרומם לדרגת מלאך, אז הוא יכול להגיד, להשם ימלוך, הוא יכול להגיד להשם נדר, הוא לא צריך לחטוף ולומר נדר לשם. אומר הספר קדושת לוי, עם ישראל כאן בקריאת ים סוף יתרומם לדרגה של מה? של כילוי הזוהמה. אם יתרומם לדרגה של כילוי הזוהמה, אז אפשר לומר השם ימלוך לעולם ועד. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין שהקדוש ברוך הוא רומם אותנו כאן לדרגה של מלאכים, למדרגה של נביאים. אז הקדוש ברוך הוא לא סתם רומם אותנו. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שלומר השם ימלוך לעולם ועד. אם הקדוש ברוך הוא רצה, בעצם אומרים חז"ל, היינו צריכים לומר השם מלך עולם ועד, לא השם ימלוך. כי השם ימלוך משמע בעתיד. ואומרים חז"ל, היינו צריכים לומר השם מלך, לא על שם העתיד, השם ימלוך, אלא השם מלך עכשיו. אם היינו כבר אומרים השם מלך, אומרים חז"ל, היינו מגיעים לתיקון השלם. עם ישראל בכל אופן אמר השם ימלוך לעולם ועד. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן שרצונו של הקדוש ברוך הוא שנתרומם לדרגת הנבואה, שעל ידי זה שעם ישראל יעמוד במעמד הר סיני, יתרומם לדרגה של נביא. עם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה רק ברשותכם, ימלוך, ימלוך, אתה מדבר על ימלוך, הוא ראשי תתדין. אנחנו אומרים בפסוק, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. זה לא פסוקים שלנו, פסוקים שאתה אומר אותם מפי נבואה. אבל עצם הביטוי שלא אמרו השם מלך, אז למה אתה אומר ימלוך? משמע שעכשיו הוא לא מולך. ההכתרה של הקדוש ברוך הוא הייתה עכשיו, לא על העתיד. אם ככה רבותיי, אני רוצה רק לעמוד בנקודה אחת, אין לנו את הזמן להרחיב, אבל לפחות ממש בכמה דקות בודדות. כן, אותו דבר. אותו דבר. מה? בועז אמר, נכון. נכון, מי אמר שזה בסדר? טוב, בכל אופן, אלה הדברים שאנחנו רוצים בעזרת השם להשתמש בהם וללמוד כאן נקודה אחת בסייעתא דשמיא, אין לנו את הזמן להרחיב יתר על המידה. ידוע לכולם שאנחנו נפטיר בעזרת השם בהפטרה לשבת זו משירת דבורה. שירת דבורה יש בה הרבה קווי דמיון בין שירת הים לשירת דבורה. כאן זה שירה על מלפלת פרעה, שם זה שירה על מפלת סיסרא. יש הרבה קווים מקבילים בין שניהם. לא אכנס עכשיו להביא את כולם. למה שקוראים את השירה הזאת? אני אומר לכם, מה אכפת לי שקוראים את השירה הזאת? למה לא? שירה יפה מאוד. שירה יפה, ויש כאן חילוקים. אצל האשכנזים מתחילים עוד ממפלת סיסרא, מלחמה שיצא ברק בן אבינועם ודבורה,
את כל המלחמה, שהקדוש ברוך הוציא כוכבים ממסילותם ונמסו הגלגלים, וסיסרא ברח, הוא נשאר לבד, והוא ברח, ונכנס לאוהל של יעל, ויעל כמובן הרגה אותו באמצעות היתד. הכל זה קוראים בפרק ד' בספר שופטים. האשכנזים בהפטרה קוראים גם את זה. הספרדים מתחילים רק מהשירה של דבורה. השירה של דבורה זה הפסוקים שקוראים הספרדים. לא יודע להגיד לכם, לא בדקתי מה התימנים עושים, אני חושב שזה מאמצע פרק ד', משהו כזה, אותו דבר? מתחילת פרק ד'? לא, רק את השירה. טוב, בכל אופן, צריך לדעת כל אחד ואחד מה אומר, אבל יש דבר כזה שמחלקים את השירה. למה אומרים את השירה הזאת? אני אגיד לכם למה אני שואל. כי אנחנו בעזרת השם, בעוד חודשיים, בעזרת השם, חודשיים וחצי, בעזרת השם נהיה בשביעי של פסח. בליל הסדר נהיה בעוד חודשיים ושבוע, אבל בשביעי של פסח עוד חודשיים ושבועיים. ושם אנחנו בעזרת השם נקרא בתורה את הפסוקים של שירת הים, זה מה שנקרא בתורה. מה אנחנו נפטיר שם? אנחנו לא נפטיר את ההפטרה הזאת של שירת דבורה. מה אנחנו נפטיר? אנחנו נפטיר את ההפטרה של שמואל. וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת. ביום הציל השם אותו מקו כל אויביו ומיד שאול שמופיע בשמואל ב'. אותו דבר בתהילים, פרק י' ח'. אז זה פה דבר, זה מה שאנחנו נקרא בעזרת השם בשביעי של פסח. רבותיי, אז למה השבוע לא לקרוא? מה מונח כאן? למה שם קוראים את דוד וכאן קוראים את ההפטרה הזאת? טוב, זה נושא בפני עצמו, לבאר את החילוקים, למה כאן. הגמרא במגילת, דף למד א' מדברת על זה. מה שנוגע לכאן, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. בגמרא בפסחים קי"ח מביאה הגמרא חיבור בין שירת הים לבין שירת דבורה. חיבור שקרה בשירת הים ולא הסתיים בשירת הים ועבר בשירת דבורה. הגמרא שמדברת על מה שקרה בקריאת ים סוף. בקריאת ים סוף המצרים טבעו ופרפרו, עלו ירדו, אחד כמו אבן, אחד כמו קש, אחד כמו עופרת. בעצם הקדוש ברוך הוא רצונו היה שהים יבלע את המצרים וישארו שם בתוכו, בתוך הים. מה קרה? בינתיים באו עם ישראל למשה רבנו ונכנסו לחששות. מה החששות? כשם שאנחנו עלינו מצד זה, ככה המצרים יבואו מצד אחר. נכנסו לחרדות, אולי יבואו המצרים, והפחד היה יום ונורא. מה אמר הקדוש ברוך הוא לשר של ים? בבקשה תפלוט אותם ליבשה. הוא פלט אותם ליבשה והם היו חיים. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. אומרים חז"ל במסכת שמחות, הם פרפרו, כל הלילה פרפרו, חיים ונושמים, כל הזמן בלילה. עד כדי כך שבחז"ל בילקוט שמעוני כתוב, שעם ישראל לכל אחד יצא ממצרים עם כלב, זה מה שכתוב, ולכל בני ישראל לא הכרז כלב לשונו, יצאו עם כלב ולא כלבים קטנים, לא פינצ'רים כאלה, שמונצס. אני מדבר איתכם משהו, D9, אמסטאפ והחבר'ה הכבדים, לקחו אותם ואמרו, בבקשה, היד הזאת שהכניסה לי מכות, תעקור אותה. ואמסטאפ היה הולך, עוקר לו את היד. הרגל הזאת שדרכה על הילד שלי והרגה אותו, תעקור לו. והכלבים היו עוקרים להם את הידיים ואת הרגליים. זה מה שנקרא, מרפא להם את מה שנקרא טראומת קרב. מה שעם ישראל עבר במצרים, הלם קרב, אז זה באמצעות שם במקום הזה, הם באו לידי תיקון. זה מה שנאמר כאן בדברי רבותינו. למדנו מכאן יסוד נפלא. מהו היסוד? היסוד שרבותינו לומדים לנו שהקדוש ברוך הוא בכוונה עשה את זה, כדי שאותם אנשים שכל כך חששו, אמר בבקשה תראו, וזה מה שנאמר, וירא ישראל את מצרים את שפת הים, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. עכשיו התחזקה אמונה, כתוב בספורנו, כתוב באור החיים, כי הם ראו אותם מתים. טוב, עד כאן הדברים. כתוב בחז"ל במדרש, בגמרא בפסחים קי"ח, אמר הים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איפה מצאנו דבר כזה? אחד נותן מתנה ומבקש בחזרה. נתת לנו 600 רכב בחור, ברוך השם, כרכרות, גם סוסים, גם במצרים, ברוך השם, זה וואחת חגיגה לדגים שבים. קרישים יכולים לאכול, לא צריך לנסוע לאבו דאבי כדי לראות קרישים, אתה לוקח אותם שמה בתוך הזה ויאכלו את הקרישים והכל יהיה בסדר גמור. ככה אדם לוקח, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אותך. מה אני אפצה אותך? אתן לך פי אחד ומחצה, אתן אפצה אותך. איפה אפצה אותך? וחזל, כלום יש אחד שתובע את הקדוש ברוך הוא, מה אני אבקש אם לא תשלם לי? אני אבקש, אמר לו אל תדאג,
אני מכתים לך ערב. מי הערב שהקדוש ברוך הוא הכתים לו? קישון. נחל קישון אמר זה ייתן לך. ונחל קישון, חזל, הוא שילם לו עוד 50%. למה? כי בשם אצל פארוי מתו 600. ובסיסרא יצא החוצה 900. אז הוא נתן לו פי אחד ומחצה, אמרו חזל, נתן לו תוספת 50%, שילם לו על זה. יוצא שמה? יוצא שנחל קישון גרפם, כשבאו לרחוץ שם האנשים של סיסרא, כי הכוכבים יצאו ממסילותם, אותו רגע שכוכבים יצאו ממסילותם, אז הם רצו לקרר את עצמם, ירדו לקישון, הקישון בלע אותם וזרק אותם לים, והקדוש ברוך הוא פרה את ההלוואה שלו. וזה מה שכתוב, שהדגים שרו, ואמת השם לעולם, שהקדוש ברוך הוא שומר על ההבטחה שלו, שנתן לים לאכול. עד כאן הדברים. רבותיי, מה הוויכוח שהיה כאן? אני לא רוצה להיכנס לזה, הדברים הם עמוקים מאוד ורחבים מאוד. אני רק אומר דבר אחד, מה שכתוב בתרגום יונה בן עוזיאל. היה ויכוח בין הים ליבשה, ויכוח. מה? אחרי שהים פלט אותם החוצה והם מתו, אמר היבשה לים, בבקשה, אתה יכול לקחת אותם חזרה ולאכול אותם. אתה יכול לקחת אותם, שים אותם חזרה במים, תאכל אותם. מה הבעיה? אמר הים, אני לא לוקח נבלות. נבלות, אצלך, בבקשה, תקבור אותם אתה. הוא אמר, אני פוחד לקבור אותם, למה? הכנסתי פעם אחת את הבל בתוך האדמה, אומר הקדוש ברוך הוא, ארורה האדמה. למה? כי הכנסתי את ההבל בתוכו, אני אכניס עכשיו מצרים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני נשבע לך שאני לא אעשה לך שום דבר, תקבור אותם. וזה מה שנאמר, נטית ימינך, הקדוש ברוך הוא הזמין את יד ימינו ונשבע לו, תבלעמו הארץ, קברו אותם בתוך הארץ. אומר רש"י, למה? למה הם זכו לקבורה? לקבורה זה לא כל כך פשוט שאדם זוכה לקבורה. למה זכה לקבורה? כי אמר השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים. בפרקי דרב אליעזר כתוב, לא בגלל זה, אלא בגלל מה? בגלל שכל מצרים התאבלה על יעקב אבינו, יום התאבלו על יעקב אבינו, לכן הם זכו שהקדוש ברוך הוא נתן להם קבורה. יפה מאוד. אומרים חז"ל, התפתח מריבה בין הים ליבשה. הים לא רצה לקבל אותם. היבשה לא רצה לקבור אותם. ויכוח עד שהקדוש ברוך הוא נשבע. על מה הוויכוח? שואל כאן אור החיים הקדוש. מה הוויכוח? אומר אור החיים הקדוש, נקודה יפה מאוד. דע לך שהים רצה להרוג את המצרים. הוא לא רצה לקבור אותם, הוא רצה להרוג אותם. למה? היות ורגע הזה של בליעת המצרים, זה הרגע שהקדוש ברוך הוא התחיל למלוך על העולם לעיני כל העולם. למה? כי עד עכשיו הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה היה ניסים נקודתיים בפרו אצל אברהם, באבי מלך אצל אברהם ואצל יצחק, אבל לא היה ניסים בכל העולם. גם מכות מצרים שהיו, לא היה ניסים בכל העולם. וכל היקום, אומר אור החיים, משתוקק לקדש שם שמיים. כל היקום הוא אביון. מה זה אביון? מחפש לקדש שם שמיים. והקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה מישהו שרוצה לקדש שם שמיים, הוא נותן לו את האפשרות. כאשר הגיע גבריאל ואמר לקדוש ברוך הוא, תן לי ואני אכבה את האש אצל אברהם אבינו, אמר לו, אני אכבה, אני, הוא נזרק בשבילי, אני אכבה. למה יעשה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אותך, מה הפיצוי? נתן לו את מה? את חנניה, מישאל ועזריה. אותו דבר גם כאן, הים רצה להרוג את המצרים. אם הוא היה הורג אותם, הוא גם היה בולע אותם. מה היו מרוויחים? אומרים המפרשים, נאמר בתהילים מזמור י', השם מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו. מתי? זה הדבר שמתקדש הכי שם שמיים, כשהאויבים של הקדוש ברוך הוא נעלמים מן העולם. כשהם נשארים בתוך היבשה, אז יש להם קבר, נשאר להם קבר. שהם בים, לא נשאר להם שום דבר. אומר החיים הקדוש, אף על פי שמדרך הים, שהוא פולט החוצה גופות, אין לו איתו שום דבר, הוא לא צריך אותם. למה? כתוב מפרשים, אומר הים, לא נבראת ממני, בבקשה תצא החוצה. נבראת מן היבשה, עפר אתה ואל עפר תשוב, תצא מפה. הים כל כך השתוקק לקדש שם שמיים, הוא אמר, אני רוצה להרוג אותם ולחלות אותם. לא שימותו ביבשה, הם מתים ביבשה, אז שם שישארו. למה? כי כל תכלית הבריאה לקדש שם שמיים. זה התכלית של הבריאה. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אמרנו רבותינו, היום הזה, שבו הקדוש ברוך הוא קרא את הים, נפקעו כל מימות שבעולם. אם נפקעו כל מימות שבעולם, לא היה אחד בעולם שלא ידע מזה. עד שנקרא בשבוע הבא, שהסיבה שיתרו הגיע בחזרה לעם ישראל, בזכות מה? בישמע יתרו, מה שמע? שמע קריאת ים סוף, במלחמת עמלק, ובזה הוא התקרב לקדוש ברוך הוא. זה העניין של קריאת ים סוף,
שהקדוש ברוך הוא יראה לכל העולם שהוא מולך, כי כל מימות שבעולם נפקעו, אין מציאות שהיה בית בעולם שלא חווה חוויה מקריאת ים סוף. וזהו שנאמר, השם ימלוך לעולם ועד. כאן מלך הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל הקדושים, עד קריאת ים סוף הקדוש ברוך הוא נקרא בשם עומד, אחרי קריאת ים סוף הקדוש ברוך הוא נקרא בשם יושב. נכון כי שכה מאז מעולם אתה, נכון כי שכה מאז, מאז ששרו שירת הים, נעשה כיסאו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישב. עד כאן הדברים שכותבים רבותינו סביב העניין הזה. קריאת שבת שירה, כולנו יודעים שקשה לזב גם כקריאת ים סוף, וקשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. כתוב במשנה ברורה שמי שאומר קריאת ים סוף בשמחה, מוחלים לו על כל עוונותיו. כך כתוב במשנה ברורה בשם ספר חרדים. רבותיי, אפשר לעשות תעניות, אפשר לעשות סיגופים, אפשר להגיד שירת הים בשמחה. הבעיה היא שאדם מגיע לשירת הים, הוא בדיכאון שהוא התעורר. אז איך תגיד לו להגיד בשמחה? ועוד הוא מגיע בכמעט סוס פרו, אז איך הוא ישמח? הוא רק עד שאני תפוס עכשיו טרמפ עם הסוס הזה, ובאלה ברכב ואלה בסוסים הוא כבר בחוץ. בין סוס לסוס אתה רוצה שגם ישמח? כדי לומר בשמחה, צריך לקום חצי שעה קודם, לדמיין שהמצרים מאחורה, והיה מקדימה, ואתה רץ, ופתאום זה נקרא, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יקרא לכל אחד את הים סוף שלו, כולם ימצאו זיווגים הגונים, לפרנסה בשפע, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא דרכות ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אני חופץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיל.